ביקורת מאוד מאוד חריפה וחד משמעית גם בסרטונים שלך באינסטגרם. התייחסת אתמול גם לסיפור של שחרור החטופים בפוסט מאוד מאוד משמעותי, היסטורי מאוד משמעותי. אני לא עובד אצל אף אחד. כן. אני עובד אצל הקהל שבא וממלא את ההופעות ברוך השם, ואצל הקהל שבא ואוהב ומחבק אותי שהוא רואה, ואם יש ביקורת צריך להגיד אותה, חייבים להגיד אותה. אנחנו יכולים לעצום עיניים כמה שאנחנו רוצים, אבל אין מה לעשות, אני מדבר עם המילואימניקים, אתמול הייתי באיוש וחשוב לי להגיד חבר'ה, גם בתקשורת, לא לקפח אותם, עזה והצפון נכון, אבל חבר'ה באיוש עושים כל יום פעילויות, והם אומרים חבר'ה, לא עוצרים עבודה באמצע, כמו שלא עוצרים ניתוח, כמו שלא עוצרים כלום, צריך לסיים את העבודה. הם קוראים לעצמם שם באיוש עוטף גוש דן, כי ברור להם שחמאס זה הרשות הפלסטינית ועזה כדין איוש. ואם לא נשכיל להבין את זה, אוטוטו יראו לנו על הבתים ויפרצו פה לבתים בכפר סבא ורעננה ותל אביב. כן. וצריך להגיד את זה. ובלי בושה, כל המסכות הורדו, אין יותר מילים יפות. אפשר להצחיק עד מחר, אבל צחוק לא מקנה לך ביטחון, הוא מקנה לך ביטחון עצמי. אבל בסופו של דבר יש לי שני ילדים, אני רוצה לשמור עליהם בטוחים גם במרכז הארץ. חד משמעית, אבל צריך להגיד את הדברים האלה, לא? חד משמעית, וטוב שאתה אומר אותם באופן חוצץ וברור, ואתה יודע, לפעמים דווקא דרך ההומור מצליחים לעקוץ אפילו יותר, ואתה עושה את זה בצורה...